טוב, סדר יום? סדר יום. מתחילים. דיסקוטק. הילה, יש לך סדר יום קבוע? תגדיר יום. תגדירי קבוע. לא יכולה להגדיר קבוע. מה זה קבוע? אין אצלי יום שדומה לשני. אז איך את מסתדרת? מי אמר שאני מסתדרת, אקי? אז בוא נדבר על זה. אנחנו במיוחד בשביל אנשים כמוך שאין להם סדר יום קבוע, שרוצים שיהיה להם איזשהו סדר. הבאנו את טלי פלד, אני חושב שהיא תוכל לעזור לך. כן? אני לא חושבת שיש מישהו בעולם, אלוהים לא יכול לעזור לי כבר, אקי. עכשיו זאת ההזדמנות שלך, בואי נראה איך את לוקחת אותה. טלי. בואי תסבירי לנו מה החשיבות של ניהול סדר יום מתוכנן. אני בן אדם נורא ספונטני, אני לא יכולה לסבול שיש לי א' ב' ג'. אוקיי. אז קודם כל ספונטניות זה מושג נפלא ואפשר בהחלט להכניס אותו ללוז, ואנחנו לא אמורים להיות מתוכנתים מ8 בבוקר ועד שאנחנו הולכים לישון. אוקיי? אז בהחלט יש מקום לספונטניות. כן. דבר שני, בכל זאת חשוב לנו להשיג מטרות בחיים שלנו. אז איך משיגים מטרות? הרי יש כל כך הרבה הפרעות במהלך היום. יש טלפונים ויש מיילים ויש ילדים, והדודה רצתה את זה והסבתא רצתה את זה. בכל זאת יש לנו מטרות אישיות. אני אמנם באה מעולם הניהול ועובדת עם מנהלים, ושם זה מאוד מאוד חשוב. יש אסטרטגיה, מטרות, יעדים, הכל מאוד מאוד מתוכנן. אבל גם בחיים שלנו אנחנו רוצים להשיג מטרות. אז תלמדו איך לעשות את זה. איך אני מציב את המטרות שלי, ואיך אני גם משיג אותם. איך אני מציבה את המטרות שלי, אבל בלי להיות בן אדם רובוט. בלי להיות בן אדם שיושב עם לוז וכל יום ככה מקובעת על איך עושים את זה? אוקיי. אז קודם כל בואו לא נציף את עצמנו במטרות. כי אז זה באמת יהיה מתוכנת, טק, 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 כל שעה. אלא נחשוב על הדברים הכי חשובים לנו, המטרות הכי חשובות. אני אשאל פה שאלה מנחה, מה המטרה האחת, בואי נתחיל מאחת אם זה מפחיד אותך הרבה. כן, זה מאוד מפחיד. מה המטרה האחת שאם תעשי אותה בצורה רציפה ועקבית, היא תקדם אותך, היא תהיה משמעותית עבורך. אוקיי? כשאנחנו מדברים על מטרות, אנחנו מדברים גם ברמה של אני רוצה למצוא זמן לצאת עם בן זוגי למסעדה פעם בשבוע. תודה. זאת גם מטרה. תודה. בבקשה, מטרות טלי, זה לא רק מטרות עסקיות, למרות ששוב אני באה מעולם הניהול. מטרות יכולות להיות גם במערכות יחסים. את רוצה לבלות עם בן זוגך. את רוצה לבקר דודה. הורה שהוא כבר מבוגר. את רוצה זמן איכות עם ילד או ילדה. זו מטרה נעלה. ואז בעצם אני צריכה לדעת שאני צריכה להכניס לי אותה בלוז, אבל איך מכניסים, איך דוחסים ללוז שהוא עמוס גם ככה, משהו שאני באמת רוצה לעשות אותו, אבל לא מספיקה. איך עושים את זה בפועל? להלן. המתכון. המתכון, בבקשה. תחליטו מהן המטרות שחשובות לכם, ותעשו את זה בשלבים הבאים. קודם כל תעשו רשימה. מהן המטרות החשובות שיקדמו, הן גם חשובות לי, והן גם יקדמו אותי. למשל, בקריירה. למשל, כמו שאמרת, במערכות יחסים. תרשמו את זה, פשוט תרשמו. אבל אנחנו מדברים, סליחה, אני רוצה לפקס את זה לסדר יום. אנחנו מדברים על מטרות, עכשיו אנחנו מדברים על מטרות יותר כלליות, מטרות של חיים או של תקופה או של סוג מסוים של פרויקט. נכון. והתחלנו לדבר על סדר יום, על מטרות של סדר יום. אנחנו רוצים לארגן להילה את סדר יום. נכון. אין לי. רשמתם? כלום. תקמטו את זה, תחליטו. כמה זמן אתם מקדישים לכל מטרה? אם הילה דיברה על אני רוצה לבלות עם בן זוגי, אז תחליטי. אני רוצה פעם בשבוע לבלות איתו. זה הכל עניין של החלטה. תקמטו את זה, זה עניין של החלטה לגמרי. אם זה חשוב לי, הילה, שתקמת את זה. אני רוצה את יום שלישי בערב 3 שעות. ואם זה חשוב לי, זה קורה. תכניסו את זה ליומן. היא החליטה לבלות איתי שעתיים כל בוקר. זה החלטה, אי אפשר גם... הכנסתם את זה ליומן. בגיל 14, שתדע לך. הכנסתם את זה ליומן. רגע, נזרק פה רימון רסס באולפן. כן, אני, יש לי יעדים, אני מציבה אותם בגיל 14, ובסוף יש לי תחליטי אנחנו לא נפריע לזמן שלך, אבל על זה אנחנו דורשים בידוי. אנחנו נדבר על זה. אוקיי, אז קודם כל יש פה מטרה והיא נכנסה ליומן ואתם פה איתי באולפן. בבקשה, אתה רואה? אז הנה, מטרה אחת השגנו. אבל הילה בכל זאת רוצה גם עם בעלה לבלות, תקמתי את זה. מבחינת המילה כמות. אני רוצה ביום שלישי 3 שעות עם בעלי, אני לא רוצה ילדים, אני לא רוצה מיילים, אני לא רוצה מחשב, אנחנו רוצים לצאת לבית קפה. תכניסי את זה ליומן.
לא תכניסו את זה ליומן, יש סיכוי יותר מסביר שזה פשוט יתפסס לכם. כי נגיד יש לנו למשל חוג של ילד. חוג של ילד אנחנו מכניסים ליומן, אנחנו יודעים שזה זה, ונגיד דייט עם הבעל. למה את זה מכניסים ליומן? בדיוק. ודייט עם הבעל לא זאת מכניסים ליומן? אומרת שטכנית את אומרת, תקום בבוקר, תרשום לך ממש על דף סדר דברים דחופים. לא תקום בבוקר, תתכנן את השבוע הקרוב. יום לפני, השבוע? לא, את השבוע הקרוב. איזה מחויבות, השבוע הקרוב תתכננו. אם אני רוצה לרדת במשקל. ולמשל, אחד מהעזרים של ירידה במשקל זה לעשות הליכה, או ללכת למכון כושר פעמיים בשבוע. אני לא קמה בבוקר ומחליטה, כי אולי יש לי חוג לילד. אז כדאי שאני אתכנן מה הולך לקרות לי בשבוע הקרוב. עכשיו, יש אנשים שאוהבים לתכנן יותר משבוע. טלי, את רוצה לבוא לגור אצלי? כי אני חושבת שזה מאוד יעזור לי. אני גם יש מרתפית לילדים לשחרר אותך לשלושות בערב. כן, אז זה עניין של תיעדוף בעצם. בדיוק. זה עניין של לרשום, אחר כך עניין של תיעדוף, אחר כך זה עניין של כימות מבחינת כמות, ואחר כך פשוט להכניס את זה ללוז. ואני חוזרת ומדגישה, תשאירו זמן לספונטניות. עכשיו, עוד דבר שמאוד חשוב לי לומר, תשתפו את בני הזוג. אנחנו בעולם שנשים וגברים הם קרייריסטים. שני המינים עובדים, לשני המינים יש אחריות. את רוצה ללכת למכון כושר, שבן זוגך ישמור על הילדים, זה יהיה זמן איכות שלו. תשתפו, ועוד טיפ קטן, אמנם העולם הניהולי, אבל תאמינו לי שהוא עובד נפלא בעולם הפרטי, והוא ישחרר אתכם. תלמדו להציל סמכויות. להציל סמכויות. אתם יכולים גם לתת זמן לסבתא שעתיים בשבוע, ולפנות את עצמכם לדברים אחרים. תקשיבי, אימא'לה. אוקיי. חשוב, תאצילו סמכויות. תודה. בסדר גמור, תודה רבה, טלי. למדנו הרבה. אז